שלום, אנחנו רוצים להכין היום סלט ירקות כמו שאנחנו אוכלים בארוחת בוקר במטבח הלימודי, וגם הרבה תלמידים מכינים ויודעים לחתוך. אז אני רוצה להראות לכם איך אתם יכולים להכין את זה בבית, כמו שאני מכינה בבית שלי, אתם יכולים להכין בבית שלכם. אז אני ניגשתי למקרר ולקחתי ירקות. אז יש לנו גזר כתום, כרוב שהוא ירוק, מלפפונים ירוקים, עגבנייה אדומה, גמבה אדומה ופלפל צהוב. ויש עוד משהו חדש שאני רוצה להוסיף לתוך הסלט, שיהיה לנו סלט בריא לארוחת בוקר או לארוחת ערב. זה חסה שנקראת לליק, היא חסה מסולסלת, אתם רואים? היא מסולסלת. אז אני שמה את הכל בתוך הקערה, יש לי קערה עם חורים, ואני לוקחת את זה מתחת לברז בכיור, ושפותחת את המים ושוטפת, וכל המים יורדים. בשביל לחתוך אנחנו צריכים כלים. אז יש לנו את הקרש חיתוך שעליו אנחנו חותכים את הירקות, יש לנו סכין, יש לנו מקלף שמקלף את הירקות, ויש לנו גלוטינה שחותכת את הירקות, וקערה לסלט. אז עכשיו אנחנו נתחיל לחתוך. אני רוצה שנתחיל מהעגבנייה, אז אני חותכת ושמה בהשפעה. חותכת את העגבנייה לחצי, יש לנו שני חצאים. אני חותכת לאורך של כל העגבנייה לפסים, אתם רואים? פסים. וכל פס אני חותכת מלמעלה ללמטה, מלמעלה ללמטה, מלמעלה ללמטה. ככה יש לנו קוביות קטנות. וככה אנחנו חותכים את כל העגבנייה. לאחר שסיימנו, אנחנו מורידים בעזרת הסכין את העגבניות לתוך הקערה. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אנחנו חותכים את המלפפון. אנחנו חותכים אותו לחצי, ואחר כך לכל האורך פסים. בזהירות על האצבעות שלא נחתך, ואז יש לנו פסים לאורך, ואנחנו חותכים כל פס לקוביות קטנות, קוביות קטנות. למעלה למטה, למעלה למטה, ולקערה. עכשיו אני רוצה לחתוך את החסה. אז יש לנו חלק שאותו צריך לזרוק לפח, אנחנו שמים בהשפעה ופשוט קוצצים את החסה לרצועות. אפשר עם הסכין ואפשר גם בעזרת הידיים. אנחנו יכולים לחתוך בעזרת הידיים. עכשיו ניקח את הפלפל, כל חלק נחתוך לרצועות ארוכות, ושוב פעם לקוביות קטנות ולקערה.
למעלה, למטה. ועכשיו, כל רצועה אנחנו חותכים ליותר קטן, למעלה, למטה, למעלה, למטה. ואנחנו חותכים אחורה, קדימה, אחורה, קדימה. עד שאנחנו מסיימים. ומעבירים לקערה. עכשיו את הגזר. אנחנו לוקחים את המקלף מלמעלה עד למטה, מלמעלה עד למטה, מלמעלה עד למטה, ומסובבים את הגזר כל פעם מלמעלה למטה, עד שכל הגזר ללא קליפה. ונשאר לנו פה ראש, אז אנחנו לוקחים סכין וחותכים. עכשיו אנחנו ניקח גלוטינה ונחתוך את הגזר למעלה למטה, למעלה למטה. ככה לכל אורך הגזר. נהיה לנו עיגול. עיגול עם פסים. את זה הגלוטינה עושה. זה קצת קשה, מפעילים לחץ ולוחצים. לחץ ולוחצים. מי שרוצה לעשות יותר קטן, חותך לחצי את העיגול בעזרת הגלוטינה. כפית קטנה של מלח ומערבבים. אנחנו מערבבים עד שכל